אז ברוכים הבאים לפודקאסט שלי יחד עם אלרום על קשרים רעילים ומניפולציות, ובפרק הזה אנחנו הולכים להתמקד יותר בקשרים רעילים. כן. ובעצם לדבר על זה יותר. יאללה. אז מה בעצם בעינייך הסיבות המרכזיות שגורמים לאנשים להישאר בקשר רעיל? למה הם לא יוצאים מהקשר הזה? וואי, האמת זו שאלה ממש טובה. הרבה אנשים נשארים בקשר רעיל לדעתי, בעיקר מהפחד להיות לבד. וואו. נכון? זה כאילו... הרבה פעמים אנשים מעדיפים להישאר בקשר רעיל ולסבול, שיהיה להם קשה, מאשר להיות לבד. יש גם הרבה אנשים שבכלל לא מודעים לזה שהם נמצאים בקשר רעיל. הם חושבים שזה רגיל כי זה דברים שהם ראו מהבית. כן. זה דברים שהם ראו אצל ההורים שלהם, זה דברים שהם ראו אצל חברים שלהם. הם חושבים שזה לגיטימי מה שהם עוברים. לא, זה לא. הם חושבים שזה נורמלי. וזה בעצם לדעתי הסיבות המרכזיות שאנשים נמצאים בקשר רעיל. הם בעצם מפתחים איזה תלות כזאת, כאילו אולי באדם הזה. נכון. הם באמת מרגישים שהבן אדם הזה הוא כל העולם שלהם, גם לפעמים המניפולציות עוד יותר קושרות אותך. המניפולציות שהבן אדם שאתה איתו, עוד יותר קושרות אותך. הם עוד יותר כאילו גורמות לך, נגיד יש משפטים כמו נגיד, אם את לא תהיי איתי, לא יהיה לך אף אחד אחר, אף אחד אחר לא ירצה אותך. יש כאלה שבאמת שמעתי שאמרו לי את זה, שהבן זוג שלהם אמר להם, אם לא תהיי איתי, אף אחד אחר לא ירצה אותך. את צריכה להגיד תודה לאלוהים, את צריכה להגיד תודה לאלוהים שיש לך אותי. כי אף אחד אחר לא היה רוצה אותך. כן. זה מפחיד. נכון. לא רוצה. נכון, אבל יש הרבה אנשים שנשארים שם, כי יש להם גם חוסר, הרבה אנשים נשארים בקשרים רעילים, גם זה נובע מחוסר ביטחון עצמי. כן. כי הם צריכים אישור של הצד השני. וואו, חייב לעבוד על זה. נכון, זה חשוב. כי הם הרבה פעמים לוקחים את הצד השני בתור הצד המאשר שלהם. יש נגיד מניפולציה שקוראים לה devalue. אוקיי. זה מניפולציה שקוראים לה הפחתת הערך, שנגיד הבן אדם שאיתך שאתה יוצא איתו, מתחיל להעיר לך כל מיני הערות, נגיד, השמנת, או יצא לך חדשקון, וזה וזה ודברים כאלה. כן. עכשיו, את בתור מישהי, שמישהו אומר לך משהו כזה, קודם כל אני מעיפה אותו. מה זה מעיפה? מעיפה. נותנת לו ביתה, משולחת אותו לא שיש בזה משהו רע עם להשמין וכזה, אבל כאילו בתור הערה, בתור הערה, כאילו אנחנו פוליטיקלי קורקט, בגלל שאין מה לעשות שזה לא יפגע באנשים. לא, ברור, המקום הכי בין הרגישים, הדימוי העצמי שלך. אז בעצם הם פוגעים בדימוי העצמי, כדי שאתה תצטרך אישור מהם. נגיד היה לי אקס, שכתבתי עליו גם בספר שלי, שקראו לו אשר. זה השם שלו? זה לא השם שלו. זה שם בדוי. אוקיי. ספרי לי אחר כך. אסור שידעו מזה. כן. בקיצור, תקשיב. כן. מה אשר עשה? הוא עשה לי devalue, הוא עשה לי הפחתת הערך. מה הוא אמר לך? קודם כל הוא אמר מלא דברים פוגעים, אבל בתור אחד מהם, אחד הדברים שממש כאילו פגעו בי, זה שהוא אמר לי יום אחד, אמרתי לו על איזה מישהי מהשכבה וזה, ואז אחר כך אמרתי לו כזה, אני יכולה גם להיות כמה, משהו כזה סתם ככה, ואז הוא אמר לי, כן, אבל רק שלה יש גוף ולך אין. די. הוא אמר לי ככה, רק שלה יש גוף ולך אין. מי הוא בכלל? כן. קודם כל, יש לך גוף פצצתי. את תודה, נראית חיים נדיר. תודה, את חיים נראית אש. והוא בטח נראה כמו גרגמל. כאילו, באמת. האמת שהוא נראה טוב. לא, ליאור. מפתיע, לא כן. השתחררת מניפולטור, מה זה? לא, הוא נראה טוב, אבל כי הוא פרפקציוניסט, אז... לא, הוא נראה כמו... הוא משקיע מאוד בנראות. זה מהחוסר ביטחון שלו, אתה מבין? אבל יש אנשים שנראים טוב, שברגע שאת רואה שיש להם את האופי המגעיל, כל הנראות הולכת, כן, לא? נכון, חד משמעית. כאילו, באמת, קרה לי עם הרבה אנשים. כן, רגע, אז רק רציתי להגיד לך על זה, שכאילו, הוא אמר לי את זה באותה תקופה. קודם כל, היום אני נמצאת במקום אחר, אני מתאמנת, ואני עובדת על הגוף שלי, ובגלל זה באמת אני נראית קצת יותר טוב ממה שהייתי פעם. אני מודה שפעם לא כל כך אהבתי, ולא הייתי שלמה עם הגוף שלי. וואלה. בינדר. כן. מכיר את זה. וכשאת נמצאת במקום הזה, שאת מרגישה חסרת ביטחון ואת לא שלמה עם עצמך, והבן אדם שמולך אומר לך משהו כזה, את מרגישה צורך באישור ממנו. את כאילו ניסיתי להוכיח את עצמי בפניו. התחלתי להתאמן, התחלתי לעשות ריצות, התחלתי בקושי לאכול, הייתי ישנה כל היום. די. הייתי ישנה כל היום. איזה פחד. הייתי ישנה כל היום כי ככה באמת ירדתי במשקל והרגשתי רזה ושווה. עשיתי הכל כדי לקבל ממנו אישור, שכאילו, שאחר כך אני אוכל לבוא אליו, ואז הוא יגיד לי איזה שווה נהיית וכזה. ובאמת זה ככה היה, או שזה לא עזר?
קודם כל באמת השגתי את המטרה שלי, אם זה מבחינת לרדת במשקל ולהתחתב וזה, כי השתמשתי במוטיבציה רעילה. אתה יודע מה זה מוטיבציה רעילה? כן, זה הכי רעיל. זה טוקסיק. זה גם לא מחזיק. זה לא מחזיק. זה לא מחזיק, זה לא... אנשים חושבים שזה מחזיק, זה לא. לא, אל תעשו את זה. מתישהו זה נעלם לך ומתפוגג. זה הכל אשליה. כאילו המוטיבציה הרעילה הזאת זה אשליה. נכון. כן. אז בעצם המניפולציה הזאת devalue, זה מניפולציה שמאוד עובדת על אנשים שהם חסרי ביטחון, וכשיש לידך מישהו שלפעמים הוא עושה לך חם קר, לפעמים הוא מוריד ממך, לפעמים הוא מעלה. זה מפתח יותר תלות. ברור. אבל אחרי שבעצם השתנית ועשית את כל הדברים האלה, כאילו שהוא העיר לך עליהם, הוא השתנה? הוא נהיה בן אדם יותר טוב? לא. הוא נשאר בדיוק אותו בן אדם. אתם מבינים? מה זה מניפולטורים? כאילו, לא משנה כמה עכשיו את תשני ותעשי ותוציא את המיץ של עצמך, בסוף אחר כך זה לא יספיק להם, כי הם משליכים ממה שהם מרגישים לגבי עצמם גם. כן. והם בסוף גם לא רוצים לסיים את הניצול. זה לא שיש להם איזה דדליין לניצול הזה. נכון, זה לא נגמר, הם מתנהגים ככה כל הזמן, הם לא משתנים. כן. הם לא משתנים, נרקיסיסטים לא משתנים. זה משהו שהרבה אנשים כאילו מתבאסים עליו, כי אומרים מה, הם נשארו ככה כל החיים? כן, הם לא משתנים. צריך לשחרר מהם ולהמשיך הלאה. נכון. ולהקיף את עצמך באנשים טובים. היה לך פעם מקרה כזה שעשו לך devalue? לא יודע אם רואים, אהרון שקוף, אני מהקהילה הגאה. כן, הומו. אז באמת... אם אתם לא תומכים, צאו לנו. צאו, ביי, יאללה, קישתה. אז אני חושב שבקהילה הגאה יש באמת המון devaluing, זה באמת דבר שקורה. אני ועוד המון אנשים מהקהילה הגאה, בעיקר הומואים, עוברים אותו. שזה בעצם, את יודעת, יש לנו את כל האפליקציות שבהם עושים מסיבות. כן. 18 פלוס, גריינדר. עד שלא איך אני יודעת. כן, ובאמת באפליקציות האלה, קורה הרבה שעושים לך הרבה devalue, כאילו נגיד מישהו כותב בפרופיל, אני רוצה רק מישהו עם גוף חטוב, או רק מישהו עם גוף שרירי. זה ממש שטחי כאילו. זה שטחי, ובסדר, אני יכול להבין, כאילו... כי זה לא למטרה של... לרומנטיקה, לא. זה לא מטרה שעכשיו להכיר זוגיות. מערכת יחסים, בדיוק. זה אפליקציות שהן שטחיות. כן, ובסדר, גם בסדר להיות שטחי, אני לא שולל. אבל זה עדיין יכול לפגוע, לא? זה עדיין יכול לפגוע, ולי קרה לא מעט פעמים, נגיד, אני ירדתי במשקל, התחתבתי, כאילו, אני הייתי איזה 20 קילו למעלה. די. כן, הייתי 25 קילו מעל. לא ידעתי את זה. באמת? באמת, לא ידעתי את זה. אז כן, תדעי. הייתי כמעט 100 קילו, עכשיו זה לא... שוב, שכל אחד יהיה איך שהוא רוצה, אני בעד שכל אחד יקשים את עצמו, ואני בעבר הייתי מתכתב עם אנשים, והייתי מצטלם טוב. עכשיו הייתי מגיע אליהם נגיד לדלת, הם היו פותחים ואומרים לי, אתה לא נראה טוב, או אתה נראה מגעיל, סוגרים לי את הדלת בפרצוף. אימא'לה. כן, ובעצם זה גרם לי לאיזשהו devaluing. נכון. אנשים אמרו לי, אתה מכוער, תראה איך אתה נראה, אתה צריך לשנות את הגוף שלך. ובסוף זה גם לא נכון, כי קודם כל זה לא נכון, אתה נראה טוב חיים שלי. זה לא נכון, וגם יש לך גוף פצצה. ובסוף אנשים כאלו, זה יכול להיות מכמה סיבות, זה יכול להיות שהם משליכים ממה שהם מרגישים על עצמם. זה יכול להיות מזה שאולי הם באמת חושבים ככה, אבל אתה צריך בסוף להיות עם הבן אדם שיגרום לך להרגיש הכי טוב עם עצמך, לגבי הגוף שלך, לגבי הנראות שלך, וזה לא משנה באיזה מצב תהיה, כי לפעמים אנחנו לא בשיא שלנו. לא, זה החיים. נכון, והעניין עם נרקיסיסטים זה שהם מחפשים שתהי מושלמת בשבילהם, אם זה מבחינת הדברים שהם רוצים שתעשה בשבילם, אם זה מבחינת הדברים של הנראות, ואנחנו לא מושלמים. כן, זה הדברים האלה שעשו לי devaluing, זה גם גרם לי להרגיש אשם, כאילו על איך שאני נראה. זה גם גרם לי להרגיש שאני לא ראוי לאהבה, שזה דבר שמניפולטורים מאוד אוהבים לעשות, לגרום לך להרגיש לא ראויה. נכון. זה עשה לי המון הורדת ערך עצמי. ועכשיו אתה נמצא במקום שאתה יותר בטוח בעצמך. ברור. ותמיד יש לפעמים את ההרגשה של החוסר ביטחון, אין מה לעשות. אנחנו באדם. נכון, אבל כשנמצאים בסביבה כזאת, זה עוד יותר קשה. כי מה זה להיות חסרת ביטחון, ושעוד יש לך אנשים שעוד מורידים את הביטחון שלך. נכון. אנשים לא מבינים כמה הסביבה שלהם משפיעה להם על הביטחון עצמי. מאוד. באמת, פעם לא יכולתי להסתכל על אנשים בעיניים ולדבר איתם כשאני מסתכלת להם בעיניים, בגלל שאנשים שמסביבי היו אומרים לי את ככה ואת ככה, וזה מוריד מהביטחון שלך, את לא עושה דברים שאת רוצה לעשות, את לא מתנהגת כמו איך שאת רוצה להתנהג, כי בסוף האנשים האלה מצפים ממך להיות כמוהם, להיות מה שהם רוצים. כן,
היה לי סיפור שיצאתי עם כמה הומואים, זה היה בגיל 17-18, רק יצאתי מהארון, והיה שם איזה זוג הומואים, שממש היו זוג, ואני פתאום באתי אליהם, ישבנו במסעדה, ואמרתי להם, וואי, אתם כאלה, בצחוק, אמרתי להם, וואי, אתם כאלה חמודים, וואי, אני רוצה להצטרף אליכם, כאילו, מרוב שאתם חמודים, בכי בצחוק, כן? כן. ואז אחד מהם מסתכל עליי עם המבט הכי מרושע ואפל, די. ואמר לי, תסתכל על עצמך, איך אתה נראה, ותקשיב, אף אחד בחיים לא ירצה אותך. ואת יודעת ליאור, אני האמנתי לזה המון שנים. זה ריסק אותי במקום. אנשים לא יודעים כמה המילים שהם מוציאים מהפה יכולים באמת לפגוע בבן אדם. ממש. ושתדעי לך, אחרי כמה שנים, בן אדם הזה התחיל איתי. די. פיפי. אין, תמיד הם מתחילים איתך אחר כך, כאילו אין. וואי, אין, המניפולטורים האלה מאפנים. זה באמת, מילים באמת יכולות להשפיע ולפגוע, ממש. ממש, זה הנשק של כל המניפולטורים. זה יכול להשפיע על האנשים, על החיים בצורה פסיכית. להפוך אותה 180. כן, ממש. אבל ברגע שנגיד אתה נראה עם יותר ביטחון, אז אתה יודע שהמילים האלה לא באמת משפיעות עליך. זה התהליך הכי חשוב. ברגע שאתה בונה יותר ביטחון ואתה לומד יותר להיות לבד, אז אתה מבין באמת שהערך שלך לא נמדד לפי מה שאנשים אחרים יגידו. אז ליאור, בתור המחברת של הספר בו בעל חוץ, בתור מקצוענית למניפולטורים, איך אני יכול לזהות מי עכשיו מניפולטור ורעיל בחיים שלי, ואיך אני יכול לזהות מי בן אדם באמת טוב עם כוונות טובות מאחוריו? שאלה ממש יפה. בעיקרון, איך אתה יכול לזהות שהבן אדם מולך הוא מניפולטור? זה קודם כל שהוא לא יתעניין בך וברגשות שלך. הוא יכול לראות כאילו הוא מתעניין, אבל ברגע האמת, רוב הפעמים שהוא יהיה בקשר איתך זה כי הוא יצטרך ממך דברים. וואו. ואתה יכול לשים לב שבן אדם הוא רעיל ברגע שאתה אומר לו לא. כן. ברגע שאתה מציב גבולות. כן. אתה יכול לשים לב שבן אדם הוא רעיל, ברגע שבמקום לתמוך בך בדברים שאתה עושה בחיים, הוא מוריד לך, הוא מוריד אותך. יו. אנשים רעילים הרי, סביבה רעילה. כן. הם חסרי ביטחון לרוב. מאוד. כן, והם פשוט משליכים את זה, ומוציאים את זה עליך. וברגע שאתה עושה דברים פתאום, ואתה מצליח, ואתה מתקדם, כן. הם לא רוצים שתתקדם, הם מנסים להוריד לך. וואו. וזה יכול להיות גם בזה יורידו מהביטחון שלך, ולא יפרגנו לך. או שנגיד הם יכולים להיות פשוט כל כך רדודים ושטחיים, יש מלא אינטרסנטים, הם יהיו איתך רק שטוב, רק שאתה בטופ שלך. רק שאתה בשיא שלך, הם יהיו שם, והם יתנהגו כאילו הם חברים שלך. הם ילקקו. נכון. אבל פתאום כשאתה עצוב, וכשקשה לך, וכשאתה לבד. ביי ביי. כן, הם לא נמצאים שם פשוט, הם לא נמצאים שם, ואומרים לך, מה יש לך להתבגר, למה אתה בוכה? או דברים כאלה. לא, די. כן. מלא. כן, הם לא יהיו שם בשבילך, ואנשים אמיתיים, האנשים הכי אמיתיים שיהיו לך בחיים, הסביבה הכי טובה שתהיה לך, זה אנשים שיהיו שם, לא רק בטוב, אלא גם ברע. כן. אנשים שיהיו שם לא רק בטוב, אלא גם ברע, שגם עדי שאתה תהיה בשיא ההצלחה שלך, הם יתמכו בך, והם יפרגנו לך, והם יעלו לך. מהלב. מהלב. כן. אבל גם זה כי הם מאוד מאוד בטוחים בעצמם, אתה מבין? אנשים שבטוחים בעצמם, הם לא מרגישים את הצורך להוריד לאנשים אחרים. הם לא מרגישים בתחרות. בדיוק. וגם הם יהיו איתך כשיהיה לך קשה, הם יחבקו אותך, הם יהיו הכתף התומכת שלך, כשאתה בוכה. אתה יודע, היה לי חבר טוב. כן. כאילו גיי, הומו, קוקסינל, סתם. שיום אחד כאילו הוא בא לבית שלי וזה, והוא שיתף אותי בדברים שהוא עובר, והוא פשוט התפרק על הכתף שלי ובכה. כן, באמת, כי קודם כל אני אוהבת להיות שם בשביל אנשים שקרובים אליי. חד משמעית. זה מה שלדעתי אומר להיות חברה טובה, להיות שם ברגעים הקשים. כן, ברור. והוא פשוט התפרק לי על הכתף ובכה, והוא אמר לי, את יודעת, ליאור, אני בחיים לא הייתי ככה עם בן אדם. די. הוא אמר לי כאילו שהוא באמת אוהב אותי. די. כן, והוא פשוט... איזה מרגש. כן, וכאילו באותו רגע, הבנתי קודם כל שאין דבר טוב יותר לעשות, מלהיות שם בשביל בן אדם. ברור. ובאמת, אנשים שהם אנשים אמיתיים, יהיו איתך שם בתקופות הכי קשות, ותוכל להרגיש בנוח, להתפרק בבכי מגעיל כזה, עם חננה. יואו, כל הנזלת. עם כל הנזלת, ולפקוד להם על הכתף, והם לא יגרמו לך להרגיש כאילו שאתה נטל.
אתה מבין, גם אנשים רעילים גורמים לך להרגיש כאילו שאתה נטל, כשאתה עצוב וזה, ואנשים אמיתיים לא, הם רוצים שתשתף אותם, אני ארגיש רע, אם חברה שלי תגיד לי שהיא הייתה עצובה ושהיא לא סיפרה לי את זה, אני ארגיש חברה חרא, איזה חברה חרא אני. כן, כי כאילו את לא יודעת להקשיב, ואת לא יודעת להכיל, נכון. והנה, זה באמת ככה אפשר לזהות, מי באמת בן אדם שהוא כאן בשבילך, הוא אמיתי איתך, הוא יתמוך בך ברגעים הקשים, והוא לא ינצל אותך. נכון. הוא לא ישתמש בך. ושהוא באמת מתעניין בך, ושלא אכפת לו רק מהדברים... אינטרסים. נכון, שלא אכפת לו רק מהאינטרסים. אז בעצם עכשיו כשאני מכיר בן אדם חדש, קשה לזהות אם הוא רעיל או נרקיסיסט או מניפולטור. איך אני יכול על ההתחלה כבר לזהות את הדבר הזה? אנשים כאלה שהם מניפולטורים, שהם נרקיסיסטים, הם מאוד מאוד סוחפים. יש להם קריזמה כזאת. כן. הם מאוד דומיננטיים בחדר, כאילו זה תלוי בסוג הנרקיסיסט, יש נרקיסיסט גלוי ויש נרקיסיסט סמוי, ומאוד מאוד סוחפים, ובהתחלה הם יגרמו לך להרגיש כאילו אתה באיזשהו סיפור אגדה. כאילו נגיד בזוגיות, בהתחלה נרקיסיסט, תן לך את היחס הכי טוב שיש, יקשיב, יש שם. הם מאוד מאוד סוחפים בדיבור שלהם. בסופו של דבר, בסוף אין באמת משהו מאחוריהם. הם מאוד ריקים מתוכן ועניין, אבל הם מאוד מאוד סוחפים. כן. אז באמת יש חוק שנקרא חוק 3 החודשים. שמעת עליו? אני יכול לנחש. תנחש. זה חוק שאתה כזה בוחן את הבן אדם 3 חודשים? רגע, חכה. כן, זה נשמע. אני אגיד לך מה. נכון, נרקיסיסטים הם עושים love bombing, הפצצת אהבה. זה בדיוק מה שדיברתי עליו, הם עושים הפצצת אהבה. בהתחלה הם יריפו מחמאות, והם יתנהגו כמו נסיכים, ובאמת יגרמו לך להרגיש הכי טוב שיש. ירימו לך. נכון, אז בהתחלה את לא תוכלי לדעת שהם נרקיסיסטים, כי את אומרת, הבן אדם הזה מתייחס אליי כל כך טוב, ואין סיכוי שהוא רעיל. כן. אז באמת יש את החוק של 3 חודשים. כן. כי בהתחלה את לא יכולה לדעת מי הבן אדם שמולך. אבל אז כשמתקדם הזמן, פתאום האישיות שלו לאט לאט נחשפת. פתאום את רואה מי הבן אדם שמולך. את גם יכולה לשים לב אם בן אדם הוא בן אדם אמיתי או רעיל. אני לפחות חושבת שזה טיפ ממש טוב. כאילו אתה יכול לשים לב אם בן אדם כאילו רעיל. איך שהוא מתנהג לעובדים במקומות. למלצרים, למערכות. נותני שירות. איך שהוא מתנהג לנותני שירות, זה בסוף מרמז הרבה עליו. כן. אני חושב שגם בחיים לפעמים אין ברירה. אני חושב שלפעמים בחיים את צריכה לעבור את המניפולציה. נכון. זה חשוב, כאילו, לפעמים אי אפשר להימנע מזה, ולפעמים כמה שאת חושבת שאת חכמה, את תעברי מניפולציה ותגידי, אופ, איך נפלתי על זה, כאילו, איזה סתומה יצאתי. נכון, גם אם לומדים את הכל, בסוף זה עדיין קורה. ממש. זה עדיין קורה. ואני חושב שגם טיפ טוב לאיך לזהות על ההתחלה, זה פשוט לצבור ניסיון במניפולטורים. נכון. כאילו, יצא לי שהכרתי מניפולטורים ממש רעילים, ונפלתי, כאילו לא ידעתי, באמת לא ידעתי, הייתי תמים, ואני, בונה, אמרתי אלרום, איך אתה לא מזהה, איך לא זיהית? אבל אז הגעתי למניפולטור אחר, למניפולטור הבא, ופה כבר זיהיתי דפוסים מהמניפולטור הקודם. נכון, כי כבר אתה שם לב מה יש... כן, אתה שם לב. כבר יש לך בקורות חיים מניפולטור. אז רק מי שבאמת חווה קשרים נרקיסיסטים, רק מי שבאמת חווה קשרים רעילים, יודע מה זה לזהות את זה פתאום. כי מי שלא חווה את זה, לא באמת יודע. כן, ואני יכול להגיד לך שהיום והוא לא מבין איך אנשים נמצאים במקום הזה. ממש. ואני יכול להגיד לך שהיום אני בן אדם, אני נורא זהיר, אני נורא חשדן, כי עברתי מניפולציות, עכשיו אני בא ומכיר בן אדם חדש, אני ממש מסתכל עם 1000 זכוכיות מגדלת. נכון, זה גם חלק מזה. זה מפחיד, זה פתאום, כן. להכניס אנשים לחיים שלך, את לא יודעת מי הבן אדם. נכון. את לא יודעת, יש כל כך הרבה משוגעים. אי אפשר לדעת, יש המון, אי אפשר לדעת, אי אפשר זה... אני חושב שבעיקר גם אם חווית את זה מאנשים שקרובים אלייך, זה... את עוד יותר נהיית זהירה. זה נכון. זה באמת חשוב, כאילו, ברגע שאתה עובר, once אתה עובר בן אדם שהוא מניפולטור רעיל, אתה חייב ללמוד מזה. אחרת, אם אתה לא שובר את הלופ,
אתה תחווה את זה שוב. אבל חשוב גם להבין שלא כולם רעילים. יש הרבה אנשים שחושבים שכל אחד הוא נרקיסיסט היום. יש הרבה אנשים שחושבים זה פגע בי אז הוא נרקיסיסט, זה אז הוא נרקיסיסט, נכון. זה כבר לא צורה. נכון. אז חשוב שעם כל זה שאנחנו עברנו דברים ולמדנו מהם, שעדיין נדע להאמין בטוב, ונדע שיש טוב כמוך, וכמה שאנחנו פה. עשינו ככה, אבל לא רואים את זה. שאנחנו פה, ואנחנו מדברים על דברים כאלה, ושיש בעולם הזה מלא דברים טובים, ושיש מלא אנשים טובים גם. כן. ושיש הרבה אנשים שבאמת אפשר לסמוך ולהאמין בהם, ועדיף להקיף את עצמך בסביבה כזאת יותר, ובסביבה יותר בריאה, ולהרחיק את עצמך מהאנשים שהם כאלה. ממש, ממש, זה קריטי לחיים טובים. כן. אז אני בעצם נחשפתי לסרטון שלך, שבו את אומרת שאפשר לזהות נרקיסיסט לפי המראה שלו, לפי הנראות החיצונית. תגידי לי, את לא, מה, זה אמיתי, זה נכון, מה חשבת? אז אני אגיד לך מה. יש הרבה מחקרים שמראים על כל מיני דברים מסוימים במראה החיצוני של נרקיסיסטים, שהרבה אנשים שהם נפגעי קשרים נרקיסיסטים מעידים עליהם. אוקיי, מה למשל? אני אתן לך דוגמה. קודם כל העיניים. מה? אם תסתכל על נרקיסיסטים ותסתכל על העיניים שלהם. יש להם עיניים מאוד כהות, חשוכות. וואלה. אולי לא בצבע אני אומרת, יש להם פשוט עיניים מתות כאלה. יואו. תחשוב עכשיו על נרקיסיסטים או קשרים רעילים שהיו לך, ותחשוב על המבט שלהם בעיניים. נגיד שהם מדברים, אין להם הבא, נגיד עכשיו אני מחייכת, אתה רואה אותי? יש לי מיקרו הבא, כאילו, כן. יש לי, כשאני מחייכת קווי עיניים. ניצוץ כזה. כן, יש לי ניצוץ בעיניים, יש להם עיניים ריקות. יואו. יש להם עיניים ניצוץ, תלך באינסטגרם לתמונה של מישהו שהיה לך איתו קשר רעיל, תכסה את שער הפנים. כן. באמת תעשו את זה, תכסו את שער הפנים, תסתכלו על העיניים. אתה רואה שיש משהו רע בעיניים שלהם. כן, קרה לי שזיהיתי את זה אולי אחרי המניפולציה שעברתי. כאילו פתאום אחרי המניפולציה הסתכלתי בעיניים של הבן אדם. תקשיב, קוראים לזה The Narcissistic Stare. וואו. אחר כך, תקשיב, זה המבט הנרקיסיסטי, שאחרי שהם לא מקבלים מה שהם רוצים, יש להם פתאום מבט כזה ככה. ותגיד לי אם זה דומה. לכי מכאן, מלח מים. ככה. אימא'לה, זוזי. יש להם מבט, נכון, יש להם, זה המבט הנרקיסיסטי. לא סובל אותם, שילכו לעזאזל. הרבה אנשים בקשרים הנרקיסיסטים חווים את המבט הזה, כשלא עושים דברים שהנרקיסיסט מבקש. אז הרבה אנשים שעברו קשרים נרקיסיסטים מכירים את המבט הזה מקרוב, שפשוט הנרקיסיסט מסתכל עליך ובוחן אותך ככה. אימא'לה, מסתכל לנשמה, חודר. חודר לנשמה, מבט חודר ומת. עזבי אותי. הדבר הנוסף המפתיע, זה גבות עבות ומסודרות. אוי, מזל שלא סידרתי גבות. עכשיו תגידו, מה, את נרקיסיסטית? כי גם לך יש גבות... זהו, גבות עבות... מה? אולי את נרקיסיסטית. אולי נרקיסיסטית. אני יוצא מהחדר. אז אני אגיד לך מה. כן. קודם כל, אני לא אומרת שכל מה שאני אומרת זה בהכרח, אבל גם אנשים שעברו קשרים נרקיסיסטים, ולפי מחקרים אומרים שהם ראו שהנרקיסיסטים שהם הכירו, היו גבות מאוד עבות ומסודרות וסימטריות. עכשיו, למה זה ככה? כי נרקיסיסטים, קודם כל יש כמה סוגים, אבל נגיד נרקיסיסט גלוי, הוא מאוד פרפקציוניסט במראה שלהם. הם מאוד מאוד פרפקציוניסטים, יש להם מראה מאוד פרפקציוניסטי, הגבות סימטריות, הפרצוף סימטריות, חשוב להם מאוד מהנראות החיצונית שלהם. בגלל זה יש הרבה אנשים שאומרים שנרקיסיסטים לרוב, יש להם גבות מאוד מסודרות וסימטריות ועבות. אז אני מפסיק לעשות גבות. אני לא הולך לעשות גבות יותר. שלא יגידו שאני נרקיסיסט. אני מתה. משהו נוסף בנראות של הנרקיסיסטים, זה שיש להם מיקרו הבאה של חצי חיוך. פתאום כזה שנדרים, ככה כזה. כן. זה מלחיץ, יש להם מיקרו הבאה של חצי חיוך, ברגע שהם מספרים לך משהו, זה יכול להיות פתאום משהו עצוב, שנרקיסיסט ישתף אותך במשהו עצוב, וידבר איתך באמת ויפתח, ופתאום אתה רואה שהבעת פנים שלו משתנה כזאת? שמאלה, מה הוא כזה מתעוות? לא, הוא פשוט פתאום מתנהג שונה בהתאם לסיטואציה, אתה מבין? מה הוא כזה? במקום להיות באמת, נגיד, הם מזייפים רגשות. מה זה אומר שהם מזייפים רגשות? הם יכולים להיראות עצובים בשביל מישהו, אין להם אמפתיה. אימא'לה. נרקיסיסטים אין להם אמפתיה. זאת אומרת שנגיד עכשיו, אני מספרת לך דברים שעברתי ואתה מזדהה איתי, ואתה אומר גם אני עברתי את זה, אין להם את זה. הם עכשיו שומעים בן אדם משתף אותם במשהו שהם עברו. כן. הם לא מרגישים אמפתיה, הם לא מרגישים הזדהות, אז הם מזייפים
הבעות פנים שלהם. אז פתאום נגיד הם יכולים לראות עצובים, ופתאום יוצא להם פליטה כזאת שחצי חיוך. של האמת. של האמת. יאו. אז זה נגיד גם בנראות החיצונית. אבל כן חשוב לי להגיד שבאמת לא כל הנרקיסיסטים נראים אותו דבר, אבל פשוט הרבה אנשים שהיו נמצאים בקשרים רעילים, שמו לב לזה. כל הנרקיסיסטים שהכרתי היו חסרי ביטחון. אז יכול להיות שאולי, אני אגיד לך מה, פשוט כי יש נרקיסיסט גלוי ויש נרקיסיסט סמוי. נרקיסיסט גלוי זה כזה שיותר מוחצן, יותר משוויץ בעצמו, ונרקיסיסט סמוי זה כזה, אף אחד לא ירצה אותי, אני כל כך מכוער. לא, הם מכוערים טילים. לא, אבל אתה מכיר את האלה שמדברים ככה? כן. אתה מכיר יש אנשים כאלה שאומרים כזה, אף אחד בחיים לא ירצה אותי, אני כל כך מכוער וזה, וכאילו, זה נרקיסיסטים סמויים כזה. זה הכי מעייף. הם מחפשים, הם שואבים את האנרגיה שלך, הם מחפשים שתיתן להם כאילו תרחם עליהם. כן, תרגיש רע, ואז תבוא ותעודד אותם, תוציא את כל האנרגיות שלך, כי מה הם רוצים? לסחוט לך את האנרגיה. תגידי, אנשים רעילים לא מרגישים רק שהם מפעילים מניפולציות על אחרים? אין להם איזה אשמה? הם לא מרגישים אשמה. ואתה יודע מה עוד יותר דפוק? מה? הם חושבים שאתה טיפש כי אתה נפלת על המניפולציה שלהם. בראש שלהם זה כאילו, אני יכול לנצל את מי שאני רוצה, ובסוף מי שנופל לזה הוא הדפוק. זה מה שעובר להם בראש. הם לא מרגישים רע, בסוף אכפת להם רק מהמטרות שלהם. אכפת להם, נכון, אכפת להם רק ממה שהם יכולים להשיג ממך. אז כן, אז פשוט אין להם אלוהים. לא אכפת להם מהרגשות שלך, אכפת להם רק ממה שהם יכולים להשיג ממך. לי זה לא נתפס, בתור בן אדם שמגדיר את עצמו אמפתי, זה לא נתפס לי. כאילו, אם אני פוגע במישהו בזבוב, באמת, בחילזון עכשיו, לא יודע, אני פוגע, אני ארגיש רע. נכון. איך אני אלך לישון? הם לא מרגישים רע עם זה, הם מרגישים שאנשים שמסביבם סתומים, כי בגלל שיש להם, יש כאלה שיש להם ערך עצמי מאוד גבוה, והם חושבים שמי שמסביבם סתומים, שהם נופלים לזה, ושזה לא אשמתם שהם נופלים לזה. וזה דפוק לחשוב ככה, ובגלל זה כאילו אני אומרת קודם כל לא צריך להאשים את עצמנו. כן. כי זה לא נכון. ברור. ובאמת הם לא מרגישים רע עם עצמם, פשוט צריך לדעת להתרחק מאנשים כאלה, כי אין משהו אחר לעשות. אין להם לב. הם ימשיכו לעשות את זה כל עוד הם יכולים. וואו. כן. וואו, אני מרחם עליהם, אם לומר את האמת. גם אני. אין להם, הם נטפלים, הם כמו טפילים. יואו. הם לוקחים בן אדם שהם יכולים להשיג ממנו הכל. כן. להשתמש בו למה שהם צריכים. וזהו, ובגלל זה חשוב להתרחק מהם, כי הם לא באמת מרגישים אשמה אף פעם על זה שהם עושים את זה, והם רעילים. זה לא יתפס לי בחיים. שאין להם את התכונה של אשמה, את הרגש הזה של אשמה, זה מוזר לי. גם הם לא משתנים, וגם אני אגיד לך משהו עוד יותר. כן. יש משפט יפה שאומרים, שבסוף כל האנשים שהולכים לטיפול, שאנשים שהולכים לטיפול פסיכולוגי, זה הקורבנות. ברור. ולא אנשים שהם רעילים. חמודה שלי, אני הולך לטיפול בגלל אנשים שלא הלכו לטיפול. נכון, זהו, אז הם לא רוצים ללכת לטיפול, הם לא רואים בכלל שיש דברים שהם לא בסדר בהתנהגות שלהם. לא משנה כמה פעמים אתה תגיד להם, תקשיב, אתה עושה משהו שפוגע בי, או תגיד להם על ההתנהגות שלהם, וכולם יודעים שההתנהגות שלהם לא סבבה, הם לא יעשו שום דבר, והם לא ישנו את ההתנהגות שלהם, והם לא ילכו לטיפול. וואו. וכשבן אדם לא לוקח אחריות על משהו, אתה עוד יותר מבין שהוא לא הולך להשתנות. אז ליאור, אני ראיתי שאמרת שלאנשים רעילים יש הרבה חברים. איך את מסבירה את זה? אז אני אגיד לך מה, זה תלוי. יש כאלה שאין להם הרבה חברים, ויש כאלה שיש להם המון חברים. וזה בעצם קורה, כי קודם כל רוב המערכות יחסים של היום אנשים זה דברים שטחיים. זה פועל על אינטרסים. זה יכול להיות, סתם דוגמה, מישהי שהיא המלכה של השכבה, ושכולם חברים שלה, וכולם מפחדים ממנה גם בתכלס. שפוטים. יש מונח כזה בקשרים נרקיסיסטיים, קשרים רעילים, שנקרא קופים מעופפים. הוא בעצם נלקח מהקוסם ארץ סוס, שבעצם המכשפה הרעה שולחת את הקופים שלה, כדי כאילו לחבל בדורותי ובחברים שלה. וזה כאילו מראה שלפעמים, כמה אנשים שהם שפוטים, כמו שאמרת, שטופי מוח, שפשוט קרובים לבן אדם הזה, הם לא רואים את הצד השני, הם לא רואים מה שהם עושים לאנשים אחרים, איך שהם פוגעים בהם, איך שהם מתנהגים אליהם. הרסני. אז הם נשארים חברים שלהם ומאמינים להם. אז בעצם כל החברים האלה הם בעצם קורבנות גם של המניפולטור, נכון. של הנרקיסיסט. גם,
פשוט שיתופי מוח, וגם יכול להיות שהם פשוט מפחדים להישאר לבד, אז הם נשארים חברים שלהם, אז כאילו. וואי, זה מפחיד. הם נשארים חברים של האנשים הרעילים האלה, כי הם מפחדים להישאר לבד. זהו, אני אישית הכרתי מניפולטורים, אבל לא היה לאף אחד מהם חברים. נכון, יש גם כאלה שיש להם איזה 2-3 חברים, וזהו. כן, כי הם היו כל כך בלתי נסבלים, שכולם התרחקו מהם. נכון. אז מה בעצם עושים אנשים שיש להם קרובי משפחה רעילים? הרי כשיש לך קרובי משפחה יותר קשה לנתק קשר. נכון, כי זה האנשים הכי קרובים אליך. זה אדם. נכון, זה קשר דם. כן. זה המקום שאתה מכיר, זה הדבר היחיד שאתה מכיר ממתי שאתה כאילו ילד והכל. זה מאוד מאוד קשה. אז בעצם קודם כל אני ממליצה להיכנס לקבוצות תמיכה בפייסבוק, על קשרים נרקיסיסטים, זה יכול להיות בקרובי משפחה, כל מיני וכולי. אז באמת בקבוצות פייסבוק האלה יותר מדברים שם על קרובי משפחה וכזה גם. יש שיטה שנקרא שיטת הסלע האפור. אוקיי. שמעת על זה? לא, האמת אני גם לא יכול לנחש מה זה. אוקיי. השיטת הסלע האפור זה שיטה שבעצם אומרת שצריך להתנהג לאדם כמו סלע אפור. לא לשתף אותם ביותר מדי דברים, לא להיות איתם בקשר יותר מדי רגשי, להיות כמו סלע אפור פשוט, להיות מאוד... דבר לקיר. כן, לדבר מאוד באופן שהוא... ניטרלי. מנותק רגשית. נכון, ניטרלי. למה הרי שאתה מתחיל להביע קצת שמחה, פתאום לא טוב להם שאתה שמח. אתה מתחיל להביע קצת עצב, לא טוב להם שאתה עצוב. וואו. והם מתנהגים אליך כאילו בצורה מאוד רעילה, אז פשוט... כן, לא נותנים תוקף לרגש שלך. פשוט להיות מאוד ניטרלי, ולהשתמש בשיטת הסלע האפור. חייב להיות ניטרלי, כי כאילו הם באמת יכולים להשתמש ברגש שלך כשאתה חושף להם אותו. נכון. להשתמש בזה בתור נשק. נכון. אז כן. נכון, הם משתמשים בנקודות רגישות. כן. זה גם אחד החלקים הכי קשים. אני באמת, אני יכול להגיד על עצמי שהייתי בן אדם מאוד, הייתי ספר פתוח, כאילו הייתי ממש חושף הכל ומשתף את כל מה שאני מרגיש, ועכשיו אני עצוב ואני מעלה את זה לסטורי. ואז הם היו משתמשים בנקודות הרגישות שלך. כן, עד שמישהו בא, איזה מניפולטור, איזה נרקיסיסט, ווואלה, השתמש בזה כנגדי. וואו. ומאז ליאור, אני נזהר ברמות. נכון, זה חשוב. אני לא בא ובא על הנעלן, תשמעו מה קרה לי, תשמעו מה זה. כן. אני כן יכול להגיד, אני מרגיש ככה, אבל אני נורא זהיר, אני נורא סלע אפור היום עם העולם. לא מאוד אפור, אבל... צריך לדעת את מי לשתף. נכון. צריך לדעת את מי לשתף. כן. ולהבין שבסוף גם אם זה משפחה שלנו, צריך לדעת לעבוד עם מה שיש. אבל נכון. יש מקרים שאם זה ממש ממש קיצוני, ניתוק קשר גם יכול להיות בסדר, בעיניי. כן. כי יש מקרים שזה יכול לפגוע בך ובנפש שלך. ברור. בתפקוד שלך זה יכול באיכות לפגוע. חיים. באיכות חיים. בתפקוד שלך יש אנשים שהיום לא מתפקדים בגלל שהם מאמינים בעצמם שהם חסרי ביטחון ובגלל ההשפעה של הסובבים אותם. כי הם נשארים. נכון, כי הם נשארים. כן. עכשיו לפעמים אי אפשר להאשים אותם על זה שהם נשארים, אבל כן. לפעמים צריך לעשות את הניתוק. חייב. לפעמים צריך. אלא אם כן אני לא יודע. אלא אם לומדים להסתדר עם זה איכשהו, כן. אבל... לא, אני חושב שכן, חייב לדעת לעשות את הניתוק. כן. יש הרבה אנשים שלא מסכימים, אנשים שלא היו בקשרים נרקיסיסטים לא הבינו איך זה, הם יגידו, מה, אבל זה ההורים שלך, זה המשפחה שלך. לא, תחשוב על עצמך קודם. הם גם לא יודעים, הם לא יודעים כי הם לא עברו את זה. כן. הם לא עברו את זה, אז הם לא יודעים מה זה לחוות את זה. אז... אני חושב שגם חשוב לעשות את זה בשלב מוקדם, כי מאוד, זה ממש כמו מלכודת. כאילו, אם את לא יוצאת בזמן, יהיה לך יותר קשה לצאת מזה אחר כך. וואו, נכון. נכון? זה ממש נכון. יואו. זה באמת נכון. חייב להיות על זה ולברוח בזמן, כי זה יעטוף אותך כל המלכודת הזאת, ויהיה לך אחר כך קשה לצאת. נכון, גם נרקיסיסטים מאוד משתלטים עליך. מאוד. לא מדברים על זה, הם מאוד משתלטים עליך מבחינה כן. של, נגיד בזוגיות, נגיד קשרים רעילים, גבר נרקיסיסט עם אישה, או אישה נרקיסיסטית עם גבר, משתלטת לו על הרכוש, על הכל, על קשרים עם אנשים אחרים, פתאום הוא לא רוצה שהיא תצא עם אנשים אחרים, נכון. ועושה לה בידוד. נכון. ונגיד היא יכולה פתאום להשתלט עליו מבחינה כלכלית, כן. לחתום איתו על כל מיני דברים, להגיד לו שאם עכשיו אתה לא רוצה אותי יותר, זהו, אני לוקחת לך את הכל. ברור, לאיים וזה. נכון, הם מאיימים, איך אני שונאת שנרקיסיסטים מאיימים, איך הם אוהבים לאיים. וואי, הם יוצאים על לאיים. אימא'לה. וזה רעיל, וזה לא לגיטימי להיות בקשר עם אנשים שמאיימים עליך. לא,
זה לא לגיטימי, אני לא מאמינה שבאיזשהו שלב אני חשבתי שזה בסדר, כאילו, להישאר בקשר עם אנשים שכל הזמן מאיימים עלייך. תקשיבי, העיקר שאת בחוץ. זהו, בחוץ. גאה בך. תודה. גם אני גאה בך. תודה. יש משהו שאתה רוצה להוסיף? להגיד אולי לאנשים שצופים בנו בנוגע לקשרים רעילים ומניפולציות? כן. אני חושב שבאמת חשוב שתקשיבו לבטן שלכם, לאינטואיציה שלכם. אתם לא יודעים כמה אינטואיציה זה הדבר הכי הכי חשוב. זה באמת המפתח שלך לחיות את החיים הכי טובים. נכון. וקרה לי לא מעט פעמים ששמתי קצוץ על האינטואיציה שלי, וזה בא לי בעוכריי. בא לי בעוכרי, זה פגע בי, זה הרס לי את החיים, אבל זה הכי לימד אותי בעולם. אז באמת תהיו קשובים לכם, לבטן שלכם. הבטן יודעת הכי טוב, הבטן זה כמו מוח, נסמוך על עצמכם. ממש. אתה יודע, באמת יש קשר בין, כאילו יש באמת קשר בין זה לבין אנשים נגיד מתחילים להרגיש לא טוב כשהם נמצאים בסביבה רעילה. אפילו יש מחקר על צמחים שכשהם היו בחדר מסוים שהיה בו רעילות והכל, הם נבלו. וואו. כן, כי צמחים יש להם הרי גם חיים. נכון. וזה מטורף. כן, לא, לגמרי, חייב ממש להקשיב, ולהיות קשובה לעצמך, ולהבין שברגע שמשהו לא טוב, את אומרת לעצמך, אני קמה ואני חייבת לעשות עם זה משהו. כי זה יכול להשפיע עליך בסוף גם מבחינה, לא רק, כאילו, זה יכול להשפיע עליך מבחינת חיצוניות. ממש. אתה יכולה להתחיל להזניח את עצמך. גלו דאון. נכון, זה קרה לי. ברור. וזה יכול להשפיע עליך מבחינת ההרגשה, פתאום את מתחילה להרגיש לא טוב כל הזמן. וואו. אנשים חושבים שזה נורמלי להרגיש לא טוב כל הזמן. זה לא. סליחה? זה לא, כאילו אני שומעת, אני זוכרת שהייתי נמצאת במקום מסוים, כל הזמן הייתי שומעת מישהי שכאילו הייתה בסביבה רעילה, והיא כל הזמן הייתה אומרת לי, אני לא מרגישה טוב, כואב לי זה, כואב לי זה, כואב לי זה. מה ציפית? כן, אז כאילו גם, את לא שמה לב שכאילו, את לא מרגישה טוב, והיא אומרת, אני הולכת לבדיקות, ואני הולכת לזה, וכואב לי מלא הראש, ושום דבר לא משתנה, זה כאילו, הבדיקות לא מראות כלום. את מזינה את עצמך ברעל, מה ציפית? כן. מזינה את עצמך ברעל, הרעל יצא החוצה איכשהו. נכון. את תרגישי רע, תתקערי, כאילו. כן. וצריך לדעת להוציא את עצמך במקומות האלה, עם כמה שזה קשה. גם אם את קשורה כבר לבן אדם. לגמרי. זה קשה. כן. טוב, אז זה בעצם היה הפודקאסט על קשרים רעילים ועל מניפולציות, ביחד עם אלרום. תודה רבה שהגעת. תודה שהזמנת אותי. אני גם, חיים שלי. תודה. ותשתפו לחברים שאתם יודעים שיכול להיות שאולי עברו מניפולציות או קשרים רעילים. לגמרי. זה ממש יכול לעזור ולהציל. אם אתם רוצים ללמוד עוד על קשרים רעילים ומניפולציות, אתם מוזמנים לקנות את הספר שלי בובה על חוט, זמין עכשיו באתר ספרי ניף. קישור בביו. נראה לי שסיימנו. סיימנו. היה כיף. זה סיירה כזה. במבוקלט. במבוקלט.